כמו הראשונה של של פרשת מקץ והקשר של שלושת הפרשות בעצם שאנחנו מתעסקים איתם, שהם בעצם מכוננים את את ההכנה ושב מקץ והיגש כמכלול אחד. אבל אנחנו נתרכז על נתרכז במקץ קודם כל במובן של כיצד פרשת מקץ מציגה לנו צורות שמתהוות לכאורה מאחורי הקלעים של המערכת. כלומר, אם אנחנו אומרים שכל ספר בראשית הוא בעצם הנוכחות של הרצון של העליון, כיצד היא בורת את אותו כלי שבעצם כל הבריאה היא בריאה של כלי, כדי שהאור יתפשט בה. זאת אומרת, התאמתו בתהליכים של בירור, אז יש הרבה בירורים או הכנות שנעשות בהתפשטות אור להכנה, שהם יותר נסתרות, ואז יש חלק שהוא נגלה. אז אנחנו יכולים לומר שכל התבנית של ויהי מקץ שנתיים ימים, בעצם הזוהר מחזיק אותה כמו הפעולה שמשלימה את מה שקורה כשנעשית חקיקה של כלי, אוקיי? שלנו היא נראית כמו ירידה, או כמו הרגשה של חושך, ואז מתחיל להפציע איזשהו אור, שזה בעצם משלים פרצוף אחד. זה כאילו, זה לא כאילו, אלא זה שני מהלכים, או שני מקצבים, או בוא נאמר איזה מין טקטים של פעולה אחת. אוקיי? זאת אומרת, ירידתו של יוסף אל בור, ועלייתו משם, שמתחילה את פרשת מקץ, נעשית בעצם כמו השלמה של המהלך של הורדתו למצרים, לבור, לבית הכלא. אוקיי? שבעצם אנחנו יכולים לראות שיש כאן הד על הד. יש לנו במערכת שבירת כלים, שהיא בעצם ההבטחה שלא יהיה כלי שיהיה נידח ממנו. כי השבירה בעצם אומרת שניצוצות של האפשרות של קשר בין נברא לבורא, יהיו נוכחים גם בתוך כלים שאם אנחנו בוחנים את טבעם או כשלעצמם, בעצם אם הם היו ללא ניצוצות או ללא כושר התעוררות מהעליון, לעולם לא היה יכול להיווצר החיבור הזה והקשר בין הנכונן, אי אפשר היה לכונן קשר נכון בין כלי לאור. אז יש לנו את זה במערכת בשבירת הכלים, יש לנו את זה במערכת נשירת איברים של כלל הנשמות, ואם אנחנו מדברים כרגע בהתהוותה של המערכת המתקנת, כלומר, כמו שיש בעולמות התהוותה של הצילות, של עולם הצילות, ושל הפרצופים בתוכה, שיש פרצופים שהם יכולים להתפשט לתיקון, ויש פרצופים שנשארים בעצם כמה שנקרא חסדים מכוסים, שנשארים ככוחות שפועלים, אבל האופן שזה נגלה לנו, זה בדרך כלל חשוך. אז אנחנו יכולים לומר שהפרצופים באצילות שמתפשטים, הם שמתפשטים עם החוכמה,
שהיא לבושה בחסדים, זה ערך אנפין, וישראל סבא הוא תבונה. הם יכולים להעיר לזון. אנחנו יכולים לומר שעתיק שהוא נעתק לגמרי, לא עתיק ערך אנפין, אמא ואבא, הם פרצופים שהם מחוסים, אבל הפעולה שלהם היא קריטית. זאת אומרת, הפעולה תמיד היא הפעולה שחוקקת או מרימה, נותנת, שוברת בצורה מסוימת את, את התבנית של הכלי הקודם, מכשירה אותו. זאת אומרת, היא בעצם יוצרת או עיבור או קטנות. אז אנחנו רואים שקודם כל אמרנו שיש לנו את השבירה במערכת. יש לנו את השבירה במערכת הנשמות, של נשירת איברים, וגם בהתהוות של, של, של כלי הנשמות שנקרא ישראל, שהוא צריך להיות כלי התיקון, okay? הוא צריך לעבור את אותו שלב של, של שבירה או נפילה לבין הקליפות, שזה בעצם הירידה למצרים. Okay? אבל זה כל פעם בעצם מתרחש באופן שבו אנחנו מקבלים תמונת מצב מסוימת, היא חייבת להישבר, ואז מה שצריך להתגלות ממנה זה בעצם הצלילות או ההערה של המשימה. אז הנה כרגע, אחרי שעברנו, אנחנו מתחילים להתקרב לסוף הגילוי הזה של בראשית, מתחילה להתהוות אותה נפילה לבין הקליפות, okay? והיא עוברת דרך האופן שבו מכינים את הנפילה הזו. אז הנפילה הזו צריכה לעבור דרך עלייתו של יוסף. אבל אנחנו רואים פה את, את הקשרים האדוקים שבין כלל הנשמות, או אנחנו נקרא לזה כרגע נשמות אומות העולם הזאת, זאת אומרת, זה כלים שהם שייכים אל העולם, לבין אותם כלים או אותם תודעות שצריכות להיות כוח המעבר של, של האורות כלפיהם. אז אנחנו רואים שמה שקורה לתודעתו של, של יוסף בעלייתו מן הבור, עובר גם על, גם על מצרים, בוודאי על פרעה. זאת אומרת, זה שבירת תבניות. זה גם, אנחנו גם ניפגש בסיפור של יוסף ואחיו, בשבירת התבנית של יוסף, כיצד הוא תופס את אחיו. ויותר מזה, את, התפיסה ש, של יוסף שאיתה הוא מגיע אל, ה, אל המפגש הזה, הוא שכל מה שמתרחש פה, ומתרחש בחסד אלוהי, מתרחש כדי לבנות את ישראל בגויים. זאת אומרת, את ישראל מתארה בתוך, ותופסת עמדה בתוך התרבות, בתוך התרבות הזרה, או בתוך התרבות שהיא בעצם לא שייכת לה, משום שה... בוא נאמר, אותה השורש שממנו יוסף, או התמונה שממנה יוסף יצא, לא ראויה או לא מוכשרת. אז המפגש בין, בין יוסף לאחיו בעצם שובר, שובר את, גם את כל הצורות שהוא חשב עליהם, זאת אומרת, הוא מגלה בהם. זאת אומרת, כל, כל המסע שלו הוא כדי להציל את בנימין. אבל המסע הזה מתחיל משום שמי שלפי המדרשים נעדרה ממנו מאז אבלו רוח הקודש, כלומר השכינה, מגלה דרך מגמות בעולם, או דרך ההתבוננות, הוא מגלה את גם שגם אם השכינה היא לא איתו, הוא יכול לראות את פעולתה. אז בעצם הקוד של הפרשה הזו
נמצא בוירא יעקב, כי יש שבר במצרים. ויאמר יעקב לבניו, למה תתראו? ויאמר, אנחנו בפרק בן בית, כן? פרשת מקץ. וירא יעקב כי יש שבר במצרים, ויאמר יעקב לבניו, למה תתראו? ויאמר, הנה שמעתי כי יש שבר במצרים, רדו שם. כן? שזה גם רדו השנים שישראל יהיה במצרים, כן? 210, במקום ה-400, שאחר כך נצטרך להשלים אותם כנראה בגלויות אחרות. כן? רדו שמה, ושברו לנו משם, ונחיה ולא נמות. כן? זאת אומרת שיש שם שתי אופציות שאפשר לבחור מתוכן. אבל קודם כל, הראייה שיש שבר במצרים, כלומר, שיש צורה כזו שממנה, אנחנו יכולים לקרוא את זה גם בשתי צורות, כן? שבר במובן שיש הספקה, כן? שאפשר לעשות שבירת רעב, כלומר, שקורה משהו במצרים, שקורה לבני יעקב, כרגע זה מוצא כיעקב, להיות מעורבים. אז אם הם במידת יעקב של לסמוך לגמרי על העליון, זאת אומרת, על לא לפעול. לא לפעול באופן כזה שיכול לשנות את מצבם בתוך המציאות. Okay. הם יכולים בשתי הצורות, בין אם הם תתראו, כאילו הם יראו שהרעב בארץ לא נוגע להם, וגם לא רעב השבר במצרים, ובין אם הם יתלו את יהבם בלי הפעולה שלהם, בלי הבחירה שלהם על העליון, משתי הבחינות הם יכולים ליפול או לקליפת ישמעאל או לקליפת עשיו. זה למה תתראו. Okay. שמתוך זה אנחנו יכולים לראות גם כן את שיטת יוסף, שהיא השיטה שאומרת מה שמתרחש או מה שמתחולל בתוך המציאות היא האופן שבו העליון מכוון את צעדיי ואת עלייתי, ואין שם אפילו הפעולה הקטנה ביותר של בחירה או סטייה מזה, לבין מה שאנחנו נראה את האופן שבו יהודה בעצם פועל, זה ש הכל הוא בידי שמיים, והחלק המרכזי הוא איך האדם פועל, או מאיזה מקום הוא פועל, או מאיזה הידמות, או מאיזה תכונה הוא פועל, הוא בוחר למצוא לעצמו מקום, כן? בתוך ההתרחשות הזו. אז יש את זה כבר באינטואיציה הזו של יעקב, כי יש שבר במצרים, כנראה שמתחיל הזמן של המימוש של השבועה לאברהם, אבל עוד הרבה דברים צריכים להתברר. אז השבירה הזו במצרים, זאת אומרת, התפיסה שיש שם ניצוצות, שעכשיו הגיעה העת לפעול ביחס אליהם, מניעה, כן? מניעה בעצם את ההסכמה או את השליחה, את השליחה של יעקב את בניו. כן? ואז יש לנו את הדרמה הגדולה של המפגש. אם אנחנו קוראים מה שנקרא בתשומת לב את המפגש, זה ברור שגם מה שיוסף שומע
שהאחים מדברים, שכמובן אינם מזהים אותו. האשמה עליהם, כן, שהם בעצם מרגלים, כן, שהם באו ויאמר עליהם יוסף, הוא אשר דיברתי עליכם לאמור מרגלים אתם. Okay? בזאת תיבחנו חי פרעו, אם תצאו מזה, כי אם תבואו, אם תצאו מזה, כי אם בבוא אחיכם הקטון הנה. Okay? שלחו מכם אחד, ויקח את אחיכם. ואתם האסרו ויבחנו דבריכם האמת אתכם, ואם לא חי פרעו, כי מרגלים אתם. Okay. אז בעצם, הוא משאיר אצלו את שמעון, כן? אבל הוא, הוא שומע אותו אומרים, ואמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו על אחינו אשר ראינו צרת נפשו, בהתחננו אלינו, לא שמענו. על כן באה אלינו הצרה הזאת. ויען ראובן אותם, לא אמרתי עליכם לאמור, אל תחטאו בילד, הוא לא שמעתם, וגם דמו אינו נדרש. והם לא ידעו, כי שומע יוסף, כי המליץ בינותם. ויסוב מעליהם ויבח, וישוב עליהם וידבר עליהם, ויקח מאיתם את שמעון, ויאסור אותו לעיניהם. אז מה חושב יוסף כשהוא שומע את השיח הזה? הוא חושב שעליו הם חושבים שהוא מת, כי העובדה שהם לא מזהים אותו, זה בכלל לא נתפס. זאת אומרת, יש אטימה של תפיסה. כמו שיש לחרטומי פרעו ולפרעו תפיסה אטומה, משום שזה לגמרי כנגד האמונה שלהם, שפרעו הוא אל ומשהו, האל יכול להתייבש, האל יכול להיות חסר אונים. Okay. גם התפיסה הזו של האחים לא להיות מסוגלים לראות את יוסף בתוך באיש שפוגש אותם, מתבטאת גם יוסף, באופן שבו הוא לא מסוגל לשמוע את מה שהם אומרים, כמו משהו שמדובר עליו. אלא חושב שהם התנכלו גם לבנימין, שבכלל, האחים שלו כבני לעם, מתנכלים לבני רחל. וכמו שהם המיתו אותו, הם גם התנכלו לבנימין. אז בעצם הכעס, או הפירוד מאחיו, נעשה הרבה יותר עמוק. אז אנחנו רואים שבירה פה. יש שבר במצרים. אמר יעקב ולא ידע מה אמר. ועכשיו אנחנו נראה גם את החזרה, יש פה חזרה גם על אותה תבנית של, של לבן רודף אחרי יעקב, ויעקב אומר שמי שאצלו ימצאו הטרפים, הוא ימות. אנחנו שומעים את ההבטחה הזו, שאותה גם ממתן אחר כך יוסף, אבל מה שאנחנו רואים זה, את אי היכולת של האחים לראות את יוסף, וכמובן, עד כמה יוסף שבוי, גם בקריאה, לא רק בקריאה של מה אחיו עשו לו, וכנראה עושים לבנימין, או עשו לבנימין, אלא גם ביחס לאביו. זאת אומרת, עד כמה הוא היה, עד כמה האביו היה שותף בעצם, בזה שהוא שלח אותו אליהם, עד כמה הוא היה אחראי למה שקרה לו, או שותף למה שקרה לו. האם בעצם הוא הסכים עם בניו? אז אנחנו, זה פרשה שמפגישה אותנו כל הזמן עם תבניות של תפיסה שנשברות, כדי שאפשר יהיה לתקן אותן. הרבה מהמדרשים אומרים, שבעצם כוונתו של יוסף הייתה, לתקן את אחיו, אבל מתוך גם האופן שבו הזוהר קורא את זה, וגם מתוך קריאה ובתשומת לב אנחנו רואים שמטרתו הייתה להציל את בנימין, ובעצם ליצור
ישראל מחדש בגולה. Okay? זהות אחרת. Okay? אז קודם כל, ברור לנו לגמרי שמהשיחה הזו ליוסף די ברור שבנימין, ולכן זה מה שמעניין אותו. הוא להביא את בנימין. וכשהם יביאו את בנימין, מטרתו, כל מה שהוא עושה, כל ההתעללות בהם, הוא כדי להשאיר את בנימין איתו. עד שבעצם זה מתחיל להישבר, כן? כשהוא ישמע שבעצם אביו חושב שהוא מת, שהוא טרוף טורף. זאת אומרת שזה זיקה אחת. וההפתעה הגדולה ביותר שתהיה ליוסף, זה בעצם תיקון יוסף, היא שיהודה ואחיו לא מבטרים על בנימין, ויותר מזה, הוא לומד שיש קשר שהוא מעל הטבע, שהוא מעל טבע לבן של מי, בן של מי אתה, אלא אם אתה נכלל כבן יעקב וכבן ישראל, יש שם ערבות. ואת הערבות כמובן אנחנו לומדים כבר מהאופן שבו יעקב מוכן לשלוח את בנימין על הבסיס הזה, על הבסיס של ערבותו של יהודה. כלומר, הקשר הנשמתי הוא חזק מהקשר הטבעי. זאת אומרת, זה האור, בעצם זה נקרא האור הגנוז של ראשית הבריאה, שהוא זה שמאחד, שיאחד את כל הכלים לעתיד לבוא, מתחיל להתגלות כאן, אוקיי? כמו האופן שבו יהודה מציג את הערבות שלו, לא כלפי אחיו הטבעיים, אלא כלפי כל המשימה הזו שנקראת של בני יעקב. אוקיי? אז השבר והשבירה של כל תבנית, גם נלקחת על ידי הזוהר, ונקראת בתחת במאמר, קץ שם לחושך, שמתוכה אנחנו יכולים לראות גם את הקשר של סיפור חנוכה. אוקיי? סיפור חנוכה הוא בעצם גם שבירה של התבנית, של התפיסה של מה שולט בעולם. לכאורה הכוח, המגמה של מה עולה, איזה תרבות היא עולה. ומה קורה במפגש בין תרבויות, ואיך בעצם נוצר היכולת להילחם ולהתקשר עם משהו שהוא מעל הטבע. אז אנחנו מכירים את הסיפור של יהודית, כן? שהיא בעצם הסיבה האמיתית לפרוץ המרד, משום שהיא מאירה את הקשר שהוא מעבר להלכה, כי יהודית שהיא בת כהן ועומדת להינשא ובגזרת הגמון, אוקיי? שזה שליט האזור, כן? ביום חתונתה צריכה להינתן וללכת למיטתו של השליט. היא עושה איזה מהלך שהיא מורידה מעצמה את בגדי כלולותיה, כלומר היא שוברת את התבנית של הדמות הקלה, שמאושרת מזה שהיא עומדת להינשא, והנה, כיוון שזה בסדר הלכתית שהיא תלך למיטתו של ההגמון, כי היא אנוסה, היא שוברת את התבנית הזו, על ידי זה שהיא מורידה את בגד הקלה ועומדת עירומה, ועל זה רוצים להרוג אותה, כי היא פגעה בצניעות. אז לפני שהורגים אותה, שואלים אותה. ואז היא אומרת שבעצם האופן שבו היא טובעת, גם במחיר חיי את הריבונות על גופה, כלומר על רצונה, היא באותו רגע אומרת,
שהאופן שבו הם מבטרים על רצונה, הם מבטרים על הריבונות שלהם ועל התולדות שלהם. וזה בעצם מוציא כוח או הערה מאוד גדולה, שבעצם מוכנה להילחם על הגדרת רצונה. אז נשברת התבנית הקודמת שאומרת, אנחנו נקבל את זה ואנחנו גם יכולים להסתדר עם זה. אנחנו לא יכולים להסתדר עם זה. אני חושבת שחלק מזה זה הקץ לחושך הזה. צריך לשים פה עוד הערה שקושרת אותנו לחנוכה, והיא מאוד קשורה למצב הזה שאתה מגיע לשליט, אתה עומד מול שליט, ובעצם אתה, שאתה לגמרי תלוי בו, ואתה באיזשהו שלב מוכן להילחם על רצונך ועל זהותך. אוקיי? במובן הזה, כאילו, האירועים שזה האלוהים דוחקים את בניו של יעקב להצהיר על זהותם ולהצהיר על מה שונה בזהותם. כי זה קץ החושך. מהו קץ החושך? אנחנו יודעים מי הבריאה, אנחנו עדיין בספר בראשית, אז בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, זאת אומרת שאנחנו יודעים שזה ביטוי של הצמצום שאחר כך ייצור שבירה, ואחר כך ייצור חושך, הכרה של חושך, פני תהום ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. אז אנחנו יודעים שהחושך הוא הבריאה, ותיקונה זה התפשטויות של אור. אז חושך פה מוכר לנו כמו החשיכה של הבור, החשיכה של הרעב, אפשר לומר אפילו התפיסה של בני יעקב בידי אותו שליט שהם עוד לא יודעים שהוא בעצם יוסף. באותה מידה כמו שיוסף, כשהוא ניסה, הוא לא יודע בעצם שהוא מממש את המהלך האחרון של דינה בביתה, באוסנת. Okay? אז מה שאני מנסה לומר, שתמיד יש הפעולות שנעשות מאחורי הקלעים, ושאיזשהו תיקון או התעלות מוציאים את זה לפועל. עכשיו, אני חושבת שיש משהו ביוון, במפגש עם יוון, של ישראל עם יוון, שהוא מאוד מאוד עקרוני גם כדי להבין את הפרשה הזו. איך אנחנו אומרים על יוון חושך? יוון זה התרבות של ההכרה, של התודעה, של המוסר, של כל אהבת החוכמה, של לדת הפילוסופיה, של לדת הקדמה, של לדה, של היכולת של התבנית האנושית באמת לתפוס ולחקור את הטבע הנתון. אז למה המפגש של יוון עם ישראל נקרא חושך? זאת אומרת שיש צורות של אור שמחשיכות אור אחר. כלומר, המאבק הזה בין התפיסה שהכל ניתן להבין, להסביר ולשלוט דרך השכל הטבעי, צריכה להישבר מול התפיסה של מעל הדעת. Okay. אז בהתחלה היא מחשיכה אותה. אבל אם יש איזושהי הצהרה פנימית, אז האור הזה שנקרא האור הגנוז מתחיל להתפשט בה. ולכן, אבל עדיין, מה שמתפשט בה הוא עדיין רק על ראייה. כלומר, מה שמתוקן בחנוכה הוא ראיית המציאות. עוד לא כלי שבאמת יכול לממש את הראייה הזו, אבל איזה מין שבירה של תבנית קודמת ועלייתה של ראייה חדשה, שהיא מעל הדעת, כן? שהיא שוברת את התבנית
של מה שאחז בי, או מה שפרש את עולמנו עד עתה. אוקיי? אז אני רוצה שנקרא יחד איך הזוהר מתייחס לזה. נתחיל מ... אני רוצה לקרוא פסוק, פסוק זין בזוהר מקץ. וכיוון שזה כל כך... כל כך עקרוני, ידבר על זה, זאת אומרת שזה מחתר את כל תהליכי הבריאה, ידבר על זה כמובן רבי שמעון. אז אנחנו נקרא קודם את זה, ואחר כך אנחנו נחזור קצת אחורה. איך הזוהר קורא את המילה מקץ? שואל, מהו מקץ? רבי שמעון אמר, הוא מקום שאין בו זכירה. וזהו קץ של השמאל. מהו הטעם? משום שכתוב, כי אם זכרתני איתך כאשר ייטב לך, שזה אומר יוסף, כן, לשר המשקים. הוא מקשה. וכי ראוי זה ליוסף הצדיק שיאמר, כי אם זכרתני איתך, הוא משיב. אלא כיוון שנסתכל יוסף בחלומו, אמר ודאי שהוא חלום דזכירה, והוא טעה בזה. כי בהקדוש ברוך הוא היה הכל. זאת אומרת, יוסף טועה במה זה תלוי. עכשיו, אנחנו נראה. איך אנחנו ניצלים ושמים, אז קודם כל הבנו מה זה קץ. אז הקץ הזה הוא קץ שם לחושך, ואיך אדם ניצל כשמגיע איזושהי שליטה, שהיא בעצם צורה של הערה, ומחשיכה אותו, אז האמצעי שלו הוא התורה, הוא המאור. כן? זה אומר, וכאשר אדם, פסוק ד', זוהר, מקץ פסוק ד', וכשאדם עוסק בתורה, במאור, מדבק בה, זוכה להתחזק בעץ החיים, שכתוב עץ חיים היא למחזיקים בה, כן, ובו רואה, כשבן אדם מתחזק בעץ החיים בעולם הזה, הוא מתחזק בה לעולם הבא. בלי שהוא יודע בעצם, המדרגה הבאה מתחילה כבר לפעול בו. זה מה שנקרא, הוא מתחזק בה לעולם הבא, במדרגה הבאה. וכאשר הנשמות תצאנה מעולם הזה, תתקנה להם מדרגות, הם מתקנות במדרגה שהם השיגו אותה אפילו באופן נסתר. כן? בדבקות שלהם במאור הזה. שהוא התורה. בו רואה, עץ החיים, בכמה מדרגות הוא מתחלק זה מזה, וכולם אחד, כי בעץ החיים יש מדרגות אלו על אלו, ענפים, עלים, קליפות, גוף האילן ושורשים, והכל הוא אילן כאין זה. כל מי שמשתדל בתורה, באותו מאור, וקשור בעץ הזה, באיזושהי צורה, הוא מתקן ומתחזק בעץ החיים. וכל בני האמונה, כלומר, כל אלה שיש להם שיח מעל הטבע, על, בוא נאמר, עם הגורם, או עם המפעיל, או עם המסובב של הטבע, שנקרא הוויה, כפי שהוא פועל בתוך האלוהים, בתוך הטבע, כולם מתחזקים בעץ החיים. וכל בני האמונה, ישראל, כולם מתחזקים בעץ החיים, כולם נאחזים באילן ממש, אלא מהם בגוף שבו, מהם נאחזים בענפים, מהם בעלים, מהם בשורשים, ונמצא שכולם נאחזים בעץ החיים, ואלו העוסקים במאור הזה, כולם נאחזים בגוף האילן,
ומשום זה מי שעוסק בתורה, הוא נאחז בכל האילן. כן? ואז הוא מגלה, אז אפשר שיתגלה קץ השמאל. ואז אנחנו עוברים לשתי הפעולות האלה שמשלימות. זאת אומרת, איך ממה שקורה בירידה של מצרים, בירידה אל הבור, בירידה, בעצם נותנת לנו גם את המקום לבחירה, ואת המקום להציר על הזהות, ואז הגוף נשלם בהערה, בהערתו. אוקיי. אז אני אעצור פה לרגע. במובן שכשאנחנו צריכים להגדיר את עצמנו מול תרבות עולה או הגילויים או האופן שבו ההתפתחות מייצגת את עצמה, שהיא גם אור אלוהי, מייצגת את עצמה מולנו, זה אומר שמול זה אנחנו צריכים להתקן גם את הדבקות, כלומר את אותו צורך להידמות לעליון, מתוך מה שאנחנו צריכים עכשיו בעצם להעלות את האור על פני מה שאנחנו נפגשים איתו, גם בתוך עצמנו. אז אחת הסוד שנגלה לנו כאן, שאחת הנקודות שממנה אנחנו בכלל יכולים לשאוב את הכוח הזה, או להגיע עם הסיבה הנכונה להחזיק במאור, או למשוך אותו. משום שצריך להבין שהחג הזה, שנקרא חנוכה, שבעצם משלים את המהלך מראש השנה, מה שבא מלמעלה, זה הוראת ההלל וההודעה. מה שבא מלמטה, התערות הדלטטה, זה הדלקת הנרות. זאת אומרת שאנחנו יכולים לראות שהימים שאנחנו מודים על הניסים, זאת אומרת, על מה שניסה אותנו. מלמטה, כל עניין של להשיב את המקום הזה שבו אנחנו מכוננים משכן, מכוננים מקדש, כן? שזה מדוע חוגגים את חנוכה בחף ה' בקו. כן? הבחירה הזו, האלמנט של הבחירה שמייצג אותה יהודה, הוא בעצם הדלקת המנורה. הוא הדלקת משהו שהוא מעל הטבע. כן? בשמונה, אנחנו רוצים להפוך להיות בני בינה. בני בינה הם פעולה של מעל הטבע, הם חפץ חסד. אבל הבסיס שהם יעמדו עליו, היסוד שהם יעמדו עליו, הוא הערבות. כן? הוא ההתרה דה יסוד. הערבות כלפי הכינון וההערה של הכלי הזה, כדי שהוא יוכל להעיר. זאת אומרת, זה לא יהיה יציאה מן המרכז אל השוליים, אלא זה בעצם יהיה הגדרה של המרכז שצריך להעיר לשוליים. השוליים צריכים להתכנס אליו, או ההיקף צריך להתכנס אליו. אז אנחנו יודעים כלומר, מה שהוא עבר לנו זה שזה ימים שנקראים כהלל והודעה. אז ההלל הוא תליה בעליון. ההודעה, כן, היא נקודת האמת. ולהאיר את הנרות זה לקבוע ולהצהיר על מקום, גם בפנימיות האדם, וגם במקום האיסוף, של הצהרת העצמאות הזו, העצמות הזו. זאת אומרת שהיא מכוננת מקום פנימי בתוך האדם, מקום פנימי בתוך העולם, שממנו זה מאיר. אז אנחנו רואים גם את
את התבנית הזו של מי מפרש את השבע. מי מפרש את שבע השנים, את שבע הפרות, את שבע האלומות. צריך תמיד להיות מישהו שרואה מעבר לתבנית, שהוא השמונה. Okay. גם סיפור החלומות. Okay. אז זה אומר שהבחירה של העיר, של להבין את הקץ של השליטה של החושך, מבקש מאיתנו עדכון, מבקש מאיתנו הצהרה, מבקש מאיתנו לכונן, כי זה היום שבו אנחנו רואים שהשבת נוצרה, ולכן גם האפשרות של המצב של העתיד לבוא, המשכן והיכל משה, את מלאכתו של הקמת המשכן, זאת אומרת, שמה שאנחנו כרגע חוזים בו, ובחנוכה, זה לכונן את המקדש הזה, או את הצורה הזו בנשמות, שתקרא ישראל, עם התפקיד שלה בהערה. מה היא צריכה להעיר, ועל איזה החשכה היא צריכה להתגבר בכל דור ודור. אוקיי? אתם שואלים, יש לכם שאלות? כן, אוקיי. אחת, תתחיל. עלה לי במהלך שיעור, משום מה גם קצת הדמות של נוח מול יוסף, הם גם שתי דמויות שהם כאילו מקבלות הכל מלמעלה ואין להם כאילו יכולת החלטה. אבל באיזשהו מקום, הדמות של נוח היא הייתה, כשלמדנו, היא הייתה מין תולדה שהיא לא התולדה הרצויה, ואז בא אברהם שהוא המתלבט. כן. זה אומר שבתוך... בתוך המערכת הזו כבר אין לנו יציאה חוצה מתוך התבנית של ישראל, אלא כוחות בפנים ישראל שהתמודדו על הכרעה. עכשיו, האם יוסף מסוגל להתקיים בלי יהודה? זאת אומרת, אם אני מסתכל על נגיד... אנחנו אומרים שיוסף הוא הכנה, לכן מזה יצא משיח בן יוסף. שהוא תמיד המכין למשיח בן דוד. זאת אומרת, יוסף מכין את עלייתו ואת את הגילוי שיצא מיהודה, אבל יהודה ינהל את העניינים. כי הוא המלכות, בכל... כן, אנחנו גם יכולים לראות את זה. תראה, גם לכאורה יוסף בוחר בשאול כמלך, זה מזרעו. כן? הוא משכמו ממעלה. אבל זה, הוא, שאול הוא דמות טרגית, נכון. בסופו של דבר. וגם אם דוד היה מתייחס אחרת, לא בטוח שהוא היה מקבל את המלכות. זאת אומרת, הוא נמנע בעצם מלהרוג את שאול. כל התמרונים הם בעצם כדי לתת לממלכת שאול למצות את עצמה באופן כזה שהיא תגדל לדוד בתכונות מאוד מאוד מסוימות. וזה בעצם מה שאנחנו רואים פה. אם... חוץ ממה שיקרה עכשיו, זאת אומרת, בנימין, בצורה משונה, הוא לא מוציא מילה פה. הוא לא מדבר, אין מילה אחת של בנימין. הוא לא ילד כבר. הוא שותק. אבל כולם, כשהוא שותה, כולם נלחמים עליו. זאת אומרת, יש בבן ימין הזה מקום של הכרעה, ואנחנו יודעים שבסופו של דבר, מי שיבטא את הקשר המאוד פנימי לבן ימין, שיהודה מבטא אותו, שנפשו מאוד קשורה בנפשו של יעקב, בסופו של דבר יהודה מבטא את זה. את הקשר המאוד, כי הוא מתחייב אליו. כן? הוא מתחייב אליו.
המניעים שמכינים את זה, הופכים להיות עכשיו, בוא נאמר, איך גלות צריכה בעצם להכין את ההתעוררות של בוא נאמר, של הריבונות, שהריבונות על מקום שממנו צריך להעיר, אבל היא תעשה את זה, הוויכוח יישאר אותו ויכוח, אבל אם זה לא יהיה על הבסיס של ערבות, באמת מה שנראה ההישג של החיצוניות, או ההערה של החיצוניות, תחשיך את הפנימיות. אמרת משהו קודם על בני רחל ובני לאה, אם את יכולה קצת לפרט על זה. כן, כי יוסף, יוסף חושד באחיו, וגם, בוא נאמר, יש לו, מההיסטוריה שלו, יש לו סיבות מוצדקות לחשוד בהם. אפילו כבר מהתגובה של, של ראובן למותה של, למותה של רחל, די זה שהוא, עם בלבול מיטתו של יעקב ובלהה, כן, הוא מנסה להחזיר. אז, וכמובן, שיוסף לא רואה ביחס של אביו אליו אפליה. הוא רואה בזה המשך טבעי, זאת אומרת, זה מקום שיוסף עדיין לא רואה חוץ, הוא לא מסוגל לראות מחוץ לעצמו. באמת, גם הביטויים של החלומות שלו, זה צורות של נרקיסיזם, בוא נאמר, בצורה עדינה. אבל נרקיסיסט כמובן לא רואה. אז ברור שכרגע הדבר היחידי שיש לו, ואולי יש לו איזה יחס סנטימנטלי אליו, זה אחיו הקטן, יותר מזה. הוא נקרא על שם זה שהוא הברכה והוא הכוח שיוליד את בנימין. היא קוראת לו יוסף, על הבסיס שהוא יוסף לי עוד בן. זאת אומרת, היא כבר קושרת אותם בחיה ובמותה. Okay? כלומר, יוסף הוא אחראי ללידתו של בנימין, אם כך הוא אחראי לו. ובעיניו, בנימין נמצא כרגע במשפחה אחרי ומה שמאיימת על קיומו ומאיימת על חייו, הוא לא רואה מעבר לזה. Okay? אז לכן, כשהוא מקשיב, הוא בטוח שכולם חושבים שהוא מת. כשהוא מקשיב לסיפור, לוידוי של האחים, הוא בטוח שהוא מדברים על בנימין. שזה מה שהם עשו. Okay? מהצד של יעקב, זה כאילו בנים אהובים של אישה יותר אהובה, זה בפשוט, אבל מה בא המורכב יותר, מה היא מייצגת ומה... שיעקב עבד ברחל, זאת אומרת שבסופו של דבר, יש משהו מאוד דומה, לכן אומרים לנו שהביוגרפיה של יוסף מאוד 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 דומה לביוגרפיה של יעקב. זאת אומרת, גם מבחינות של מצבים נפשיים. יעקב עבד ברחל, כל כוונתו הייתה ברחל. כלומר, שעניינו רחל היא גילוי, היא המלכות. Okay. והנה, אין, גם הזיווג שלו עם רחל, ובכלל מימוש היחסים שלהם, וגם בכלל זה שרחל יכולה ללדת, תלוי לחלוטין בלאה, שזה אלמא דאיסת קסיה. אלמא דאית קסיה, חסדים מחוסים. באמא ואבא עליונים. בסוג הזה. אז, והוא לא מבחין בזה. למרות שהוא, בוא נאמר, אנחנו יכולים לראות, להבין עכשיו אולי יותר טוב את החשיכה. ברור לנו שהוא אוהב את לאה. אז למה היא נקראת השנואה? כי לעומת רחל, שהיא באמת אהובה, אם אתה רואה, אפילו שאתה מאיר למישהו באהבה, אם זה פחות, זה כבר חושך, זה שנוא. Okay. אז אנחנו רואים איך זה יכול להיות שעולה אור, כן, כמו יוון, כמו התרבות,
זה בעצם צרה, כן? ומנפצת את החומות. כן? היא מנפצת את החומות כדי שאני אגדיר את עצמי מחדש, ואני אעיר מחדש. כל הפלוקטה הזאת בין האחים, היא בעצם איזשהו שיקוף של של הכאב הזה, שבין אהבה לאישה יותר אהובה, ואחת שהיא פחות אהובה, לא? גם, אבל זה אי הבנה או אי ראייה, שהם בעצם גוף אחד. כי בעצם רחל ולאה זה הנוקבה הגדולה, והנוקבה השלמה. הם נבנות בשני חלקים. והחלק העליון הוא הנסתר, זה מעל חזה, שבעצם בונה את הכלים של התחתון, ואז כשהם מצטרפים זה נעשה כלי אחד. כן. לא, לאה זה חלק העליון. לאה היא בינה. אימא. כן? ורחל היא מלכות.